אנשים, מה קורה? זאת שופעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את הסרטון מוצרים שסיימתי בתחום איפור. אז בעצם פה בסקית הזאת של רבלון יש את כל המוצרים. דבר ראשון זה המסקרה הישנה של ביוטיקר מספר 01. אני לא יודעת אם היא קיימת, היא הייתה פשוט גרועה, התייבשה מהר, לא עשתה כלום לריסים וזהו. דבר שני זה הליפ גלוס של Wet n Wild, אני חושבת. זה צבע די נוד אבל מאוד מבריק ונצנצי, שימרי. והאחיות שלי, אחותי סיוון, אוהבת אותו, אז אני אתן לה אותו. יש פה ברונזר של H&M, סאמר ברונזין, שהוא בעצם מברשת וכמו שאתם רואים הוא די ירוס. אהבתי את זה שיש לו טיפה נצנצי, היה קשה לעבוד עם המברשת, אז אני חייבת לזרוק את זה. יש פה שפתון של לייף, שפתון לשפתיים, יבשות וסדוקות. הוא פשוט היה מאוד מרכך לשפתיים, אבל עם הזמן הוא פשוט נהיה יותר ויותר עם טעם מגעיל, כי זה עבד עליו הכלח. יש פה מסקרה קטנה של ג'ייד, שאני גם חושבת שכבר לא מייצרים את זה. היא הייתה מאוד נחמדה, היא הייתה טבעית, הייתה טיפה מיובשת. יש פה אייליינר של אלף, שלא הכי אהבתי, כי הוא פשוט לא נמרח לי טוב. הייתי צריכה לשים כמה שכבות של אייליינר, זה נשמע מוזר, אבל כן. יש פה את הלובלו קלאסיק, שאני פשוט מתה עליו. זה בין הכי מועדפים עליי מהלובלואים. יש פה גם את הלובלו עוד הישן שייצרו. זה הסטאר פרוט, זה הסטרוברי האדום, שהוא גם מאוד נחמד, אני אוהבת אותו. ויש פה גם את הפרוטי שיין פומיגרנט, שגם הוא בורדו יותר, וגם הוא ממש אהוב עליי. יש פה מייקאפ של קלין פיניש של רימל, שאת האמת שבחרתי בטעות בצבע שהוא ממש בהיר מגוון הפנים שלי, ומאוד קשה היה לעבוד איתו כי הוא התייבש מאוד מהר על הפנים, אז הייתי צריכה מהר לאבד את המייקאפ. יש פה ליפ גלוס של איזושהי חברה לא מוכרת שפשוט המברשת נהרסה לי. פשוט שקוף ונצנצי, ואני לא אוהבת ליפ גלוסים עם נצנצים, אז לא. יש פה את הפריימר לעיניים של רבלון פוטורדי, אחד הפריימרים הכי טובים שניסיתי. האחיות שלי, נראה לי שזו סיוון, חרשה לי עליו, וכן, בקושי השתמשתי בו, והוא נגמר, נגמר. יש פה את המעגל ריסים של אלף, הוא היה בסדר גמור. יש פה את הפודרה של מדינה מילאנו, פשוט אבקתית כזאת. למה אני לא משתמשת בה יותר? כי נראה לי שזמנה תם, וזה לא בריא להשתמש באיפור שפג תוקפו. יש פה ליפ גלוס נצנצים של Wet n Wild בצבע ורוד, הוא נראה מאוד ילדותי, ובגלל זה אני חייבת להיפטר ממנו. והנה החבר שלו, כמו שאתם רואים, הוא די מימי. החומר שיוצא זה מים, וכן, אני פשוט לא אסיים את זה בחיים. יש פה את השפתון של לייף, שהוא בטעם חלב ודבש, זה בעצם גם הריח שלו. הוא פשוט גרוע, כמו מהסרטון דברים שאני מתחרטת שקניתי, אז פשוט זה לא עובד על השפתיים, זה להפך, זה מייבש את השפתיים, וזה עושה מלא גושים, ו... לא אהבתי בכלל. יש פה ליפ גלוס מחברת ליפסמאקר, זה בריח ווטרמלון, והוא גם ממש מתוק, ואת האמת שממש אהבתי אותו, אבל הוא כבר ממש ישן. הוא עשה את השפתיים ממש מבריקות ומרוכחות כאלה. כן. יש פה פלטה שאני חייבת להיפטר ממנה, כי היא פשוט לא פיגמנטית בעליל, ואני שונאת להשתמש בה. זה של קלריון. פשוט למרוח ולמרוח ולא יצא כלום. יש פה את הליפ סמאקר ליפ גלוס, שזה בטעם ונילה פרוסטינג, שמאוד אהבתי את הטעם והריח, אין מה להתווכח. זה פשוט מאוד ישן, אז כן. יש פה מייקאפ של חברה ש...
אני לא יודעת אם כדאי לי לשים את זה יותר על הפנים, כי זה לא מוכר, זה מחברה קולור מץ. כבר הפך להיות ורוד על הפנים שלי, ומעדיפה להיפטר מזה. יש פה אודם די ארוס, שהוא אדום, לא יודעת מאיזה חברה, פשוט... יש לי אודמים הרבה יותר טובים מזה, אז בשביל מה שיהיה לי אותו? יש פה ליפ גלוס קטן בצבע סגול, נודי, מבריק, מגעיל, מטלי, לא. קרם שפתיים להגנה בכל עונות השנה של לייף. פשוט זהו, נגמר, הלך. גם, תראו. עוד לובלו קלאסיק שאני מאוהבת בו. המאסקרה השקופה הישנה של ביוטיקר 02 לגבות. אוהבת. קונסילר בגוון אייבורי מספר 10 שהוא סטיק והוא היה של קרליין. הוא היה די נחמד, צריך למרוח אותו בקשות יתר, אבל סך הכל הוא היה בסדר. עוד לובלו אדום של הסטרוברי שממש אהבתי. הפרוטקס, שפתון לחות בניחוח פרי, הוא של ביוטיקר, הוא פשוט התחיל להיות כבר לא טוב על השפתיים, גושים, והצבע כזה מתחיל לזוז. לא יודעת איך להסביר לכם, זה פשוט כבר עבד עליו בכלח. מי שלא יודע מה זה אומר, זה פשוט התיישן. מסקרה, ממש אהבתי אותה בהתחלה, היא מהבה ומעריכה, אבל פשוט זה התחיל להיות מאוד יבש, ו... זה עשה מלא גושים, אז עדיף להיפטר מזה. זה ממייקאפ פוראבר פרופשיונל, וקוראים לזה אקווה סמוקי לש. לש. יש לי פה מקרליין, זה עיפרון איפור לעיניים ללא חידוד, הוא פשוט שרף לי בעיניים, זה בצבע הייתי משתמשת בו לגבות, אבל הוא פשוט ממש ישן, לא נראה לי קרליין מייצרים אותו יותר. עוד ליפ גלוס בצבע ורוד, די ברבי ילדותי כזה, שנראה מאוד מטלי על השפתיים, ואין לי מושג של איזה חברה הוא, אני מעדיפה להיפטר ממנו. טוב, ליפ סמאקר, זה בריח בננה ברי, זה שפתון של סקיטלס, זה הסדרה. וכן, זה היה בצבע צהוב, וממש אהבתי אותו, סיימתי אותו לגמרי. יש פה עוד מליפ סמאקר, שפתון שבהתחלה אהבתי אותו, הוא היה מאוד מרכך, אבל אז הוא השאיר טעם מאוד לא טוב בפה, לא יודעת איך להסביר. שני אודמים מ-Wet and Wild שפשוט נראים זוועה על השפתיים שלי, מאוד מבריקים ולא כיף לברוח אותם, אבל אחותי סיוון אוהבת אותם, אז אני אתן לה אותם. אחד זה בגוון 528A, והוא בעצם ורוד טבעי, והשני הוא ורוד פוקסיה, והוא 505A. ואחרון חביב זה מסקרה ממייבילין, The Mega Plush Volume Express, זה עמיד במים. הקטע של זה שהתייבש לי מאוד מהר. היה לי מערכת יחסים מאוד מסובכת עם זה, פעם אהבתי את זה, פעם לא אהבתי את זה. זה היה מאוד טבעי, אבל העריך את הריסים בצורה מאוד יפה. לא כל כך אהבתי את המברשת, היא לא הייתה הכי נוחה, אפשר ממש לסובב את זה. וזה פשוט התחיל לשרוף לי לקראת הסוף בעיניים, אז זה גם נגמר, אז כן. תמיד אני אומרת אז כן. זה לא מעצבן אתכם? אתם יודעים מה הדבר הכי כיף כשמסיימים סרטון של מוצרים שסיימתי ועוד שקשורים לאיפור? הכי כיף בסוף? פשוט לזרוק הכל בפח. כל מה שיש לי פה אני אראה לכם. פשוט את כל זה או לזרוק או לחלק. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!